אנחנו קוראים קטעים נבחרים לרגל יום העצמאות של מדינת ישראל. ניתן למצוא את חומר הלימוד באתר קבלה לאב. כיפה, זאת לי סקטור ושום כפתו כאן בזה שאינגנה פה, הכל מהבול. שאלות נבחרות תשאלו במהלך השיעור. איזה מקטע, אתה קוראים לפום. יש כאלה שקט לאט, פלטה נאודיינית, איזה קט, פלטה סוכלת קשורם. נשמע. אז כיפה, זאת לי סקטור ושום כפתו כאן שאינגנה פה, הכל מהבול. טוב. קטעים נבחרים. תת לה איזשהו כל מיטבה לעשות את הנקודה ברעטינג. קטע מספר אחת, מתוך כתבי בעל הסולם. יש שם את בעצם, כן, מוכן. לכל איש ישראל. נראה ש... או שם את יסעס, כן, צום, כן, צום, בל. לכל איש ישראל, יש נקודה פנימית שבלב. מדלה בלב, כמו נדבר שפוינט יסי מבן. עמית, אוי, טוב. והיא מירושת אבותינו. בואי נדעת את צום שקיד נקטו, אתם. אז זה שפק רק שגע, אוקי גם שינאי היד לבן על אלתוק. אבל פלט, אוי נדעי יש לו קליפה, היי בורי כזק. דפור כשפור אותו זאת לא לשמע בו, נמות אלם תנבי אלונקה בו. יש איזה קטע אגל תעבו לי איתנון. יש איזה נז על הפון כאל מגלפוזנון כזה. איתת יש צ'וק איז את התעמוקת השום. אז יראה גם, לכל אחד נקודה פנימית, לכל אחד יש רשימות מהבית המקדש הראשון ושני, שזה על פני גלות מצרים וגלות האחרונה, כל זה עובר בכלל על כל הפני. יש מושת עולה קבוצות ששם את פיירבוק כאן כזה. אחר כך התחילו להתערבב ביתר הבבלים. אתם פרום לרובה של הכנס ועדיקו הפייל הזה שם כת. יש מקורי הכנס ג'יק. עושה כבר את נקודם זאת הכנס. יתונג בבילון בול. יתונג אליפטון בול. כאילו יתונג אליפטון בול. יש... חזרנו לבבל, כן? לרמבולט הזה, יש לו טמפלום, פריפ את המשוק טמפלום, אז יש... מה קורה אם אנחנו נפלנו? הוציאה מתי שקורת, אתם קוראים אותם. נו, גרועים יותר. זה מיטו, פרטית? איזה יחס צריך להיות? מיטו צ'לג לסבל, הפונט בקרל, אתם קוראים איתי על תאס. בבל, כן, כאילו יצאנו לטיול של 1500. מי איפה את הקופט של הבוק כאן, הכפר קסטינג, ביטי רסינג בון. עם איזה מטען אנחנו חוזרים? עם איזה יחסים? צעדת בבילונו אותן. יכולים להיות אלינו, אנחנו... הוא תדונק ויסם את זה, יש במי איפה את הקפצ'ט הקונסקריטן כאילו משהו כזה. נו, תעשו תיאטרון, כאילו מגיע אחד שהוא נקרא עם ישראל, כן? אדם אחד, כלפי אדם השני שהוא נקרא בבל, כן? ואיך הם מדברים? אני מסיים כי ישראל הם הקיקיות הגבובילום אחד יצא לפני יש מסיים כל קופ שאתה גם מסיים כאיד משהו גם זה תשק אותן כיסה את כל הכבר את הכדור הארץ גם זה שהיא והשני הוא היה תודם בזר איבת מטפל בעצמו בצורה מאוד יש לדעת יוקוי ומאמר לעשות תביא לה אחרי קורבן של הראשון, כן? שהעם ישראל נשבר, נחרב, הגרושה, אבל בכל זאת יש לו מטען מסוים. אתה יודע ששמע שנקטן פלום לרמבו לשעות. איזה יש ביניהם קשר, איזה יש ביניהם השוואת הרמה, השוואת הצורה. ומה כבר נענק כזה אתה. ובמה כן, במה לא, ואיך הם... מי הפורטים פורטים כאלה זו אותה. אוהדי לקול את הקפצ'ט. פי הפוע. זה משהו בפועשת כזאת, בפעפוע. זה בקיצור, בהתקללות, כן, בהכנסה כזאת, זה מזה, איך הם פועלים. זה שפועית העת. כן, זה בעצם הגלות. למה כל כך צריך... זה קודש שמונקה. לחכות הרבה זמן עד שזה... עד שכל... סם זה תש. אז אמרו לסם הכל תלנונק. מהקם כזה כעת. מילטון שוקאי קודם, תדיוק אס. מיל טלפת דונק זוגים לתוך המים אם זה יושב מיל טלפת דונק מיל טלפת דונק אורי כן ואז יכול להביא אורי אידי אל כזאת לאיזה בירור
למעלה, כן, איזה שכבה זקה, וזה נקרא שבערי, אחריו יותר למטה. אתה רואה את ביזוש פייטה רית, כן, נתיק את המשיק. רבה זה רית, רק יותק. ערי, בעל שם טוב, אתה בקבל אשתה, סולם. איך שזה מתברר מתוך הערבוביה הזאת, אם כיתה לגויין, להייתק בהם. Letisztázhatjuk ezeket, és ezt a szövedés, ez miért történt meg. De a legdolog, hogy mindenkinek meg a található pontja, és ez egy jel, hogy jelentünk dolgokat, és felkezdünk miért, ezek miért keresztül ezeken az állapotokon, és miért mentő a múltban. Miért kellene ezek a cselekedetek akkor rész? Miért van szükség a népének? Mert kellett az első és másom lerombolásnak meg a törésnek. És milyen fajta cselekedeteket kell végrehajtunk a közöttünk lévő kapcsolatban, és mit a világgal, hogy csak a törést. Ami az írva, Izrael nemzete számára volt, akkor meg a világ nemzete csoportba kerül. Mert készállunk a korrekció. Ugye ezt Ari írja, kezdődött a meses ide, és a fény húz felé a megszerzési vágyat. Raf keres valamit. וככה אנחנו מתקדמים בקיצור. אז בזכות... אין לו ידעה זאת, הוא שפעיל להיות דונק. Köszönhet az ősapáknak, különböző előzetes korrekciót lettünk is, ezeken a korrekcióban elhettük a törést, és a törésnek köszönhetően készítettünk, mert el kellett dobni akkor. És mi észreállunk, hogy tegyük a végső korrekciós cselekedeteket. És ezáltal meg tudjuk is kelni. Ezt a korrekciókat, hogy mi erre simogat. Elkezdhetjük összegyűjteni a lelkeket a törés után, és felemelkedhetünk egészen a legmagasabb világokig. Ugye az egyetlen, amit képtelenek vagyunk korrigálni a Gmártikon előtt, az a kőszív. Folytassuk. Második szöveg Rabas írásaiból, harmadik kötet. Páinak köszönhetően megvan az erőztása. Ez nem csak az érdemük, hogy megvan a választásunk. Ebből a választásunk a perspektívával látjuk, hogy még ha meg is örök az ősapáink itt, még mindig nem látjuk most erőt a választása. Meg végrehajtjuk ezt a választást, azt, hogy elérkezzünk az önből, és a másoktól vele megszerzés, a mások szeretete, az összes aspiráció teremtő felé adakozás irányulnia. Mentén a Tóra és a parancsok gyógyszert jelentünk a saját gonosz hajlamunk ellen. Kérdés, Monyarav. A megszerzési vágyunk fölbukkan, a teremtő egyikünket a másik ellenében teremtette. Ez látja magát az egyedüli,
a legjobb állapotban. Különböző parancsolatokat és ennek megfelelően ez alapján a világot az érdemek vagy az irányában téli. Le kell nullázzunk magunkat a teremt, hogy megkapjuk az ő vágy. Ő cselekedhesse rajtunk, és ebből belefoglaltassuk magunkat. נפתח על ידי השתתפות בקבוצה. עד כמה שאנחנו רוצים לבנות האלה. כי כן, נתנו, בלה כן, הוזה כאלה אדון כרסת, יש אי פעד בלכן פוגלתנו מהמקות פורלן. ממש כמו... זה כך שכן, זה כך, אי מה כאלה מקטני. המקרו ברעת, תוקרק ולוק ודיוק. זה שיוק התרמת, זה תרמת זה כך שופורת בה. Tehát én magam képtem vagyok bármit tenni. Nekem lenni a szándéknak, hogy lenullázzam magam előtt. De a teremtő, vagy a csoport az eszöz, ahhoz meg kell, amin keresztül ez meg. Tehát amin keresztül a teremtő fordulhatok. Tehát az eszközök a lenullázás, a betartás. Magunkra kell vonni a reformáló fény, és egy helyet kell teremteni neki, hogy elsőhasson. El kell lépnem a csoport belsőbe, a kör középpontba. És ez az, hogy le kell nullázni, és mint a park kell együtt. És csak ezt kell végighagyni. Beszéltünk a lenullázásról, az alárendelésről, amikor közösség hajtunk végre. Tehát mondok a teremtőhöz. Tehát mit kérdezett? Én ez vissza, hogy... Csak ezt kell végighagyni. Csak ezt kell nullázni magad? Igen, nem annyira. Még a kaját, de természetesen. Nem mit jelent? Te folyik is majd, megálltjuk ezeket. Csak ami tőled függ, és amit megértettek, hasznosabb. Gurion szavaiból, Izrael tényleg célja, az összes többi nemzetének a célja. Számítás idején, amikor hozzátapadunk a földhöz, ennek az idején is. Egy kis nemzet, hatalmas nemzet, és hatalmas érte. Ők felfedezőkben, és az emberiség. A célt a profétáink, az a profétái határozták. El kell hozzunk az egész világnak, mert ez a hatalmas követelés a részükről. Ezért először meg kell valósítanunk az egységet a teremtővel, és föl kell emelnünk az embert is erre a szintre, amihova Isten megteremtette. A szociális igazság és a közi béke ezek mind valósulhat meg, a szeri barátod, mint saját magadnak elvének megfelelően. Edmond Gordon szavai orrhány a Katnut napján. Egész Izrael felelős egymásért, és egy modern szabály. De én sem vagyom. Meg ezt kötelezni kell magam, hozzáadjam. Csak azon a helyen, ahol mindenki is egymásért. Ezt hívjuk, a helyet hívhatjuk Izraelnek. És azért, nem csak ezért, nem az egész, az összes férfinak és lakosnak felelősségi egymásért. És csak ezen a helyen valósulhat. Születhet meg Ádám,
Amikor nem vagyunk felelős, nem vagyunk felelősséget egymásért, mi másunk lehetne? Látjuk, hogy semmi másunk nincs. És nem azt sem látni, hogy az egészségnek sincs más általánosság. Mivel az egyetlen dolog, ami ilyen kölcsönös felelősség felelős. És ezért fel kell, hogy megépítsünk egy új struktúrát, ami az generációkon alapul, és ezt kell, és le kell, meg kell szüntetnünk az egymás közötti szeparációt. Rav, látjuk ezeket a szavakat, és még nagyon sokat idézhetnénk a kabbalistáktól, akik megértették, és nem is csak a kabbala bölcsétől, akik megértették, hogy Izrael nemzete más, mint a világ nemzetei. A kabbalisták felfedezték ezt, megvizsgálták, hogy miben más. Hogyan válhatunk egy nemzetté, mi van a Tórában, hogyan tárultak fel ezek a dolgok. A múltban. A probléma, hogy az emberek és a nép nem tudja ezt elfogadni, de ez nem valóságos. Sem a kapcsolat, sem a kölcsönös felelősségvállalás. Ez valóságá vált a reformáló fény hatása által. De a fény nélkül csak a szavakkal játszunk. És ilyen nem valóságos dolgokat mondunk. De elmondjuk mindenkinek, hogy jó, tegyétek meg most. De a reformáló fény, hogyha körbeeli a cselekedeteinket, ekkor válhat a nagyságos dolgok. 5. Elizerben Júda. Mi nem tanultuk meg a leckét. Nem nyitottuk ki a szemeinket, és nem látjuk, hogy csak az egység mentett meg minket. Mindennyiunknak egy kell, és csak ekkor ez az erő, és nem veszik kár. Mivel mindenféle szörnyű veszély körül nagyon sok részre vagyunk felosztva. Ezek a részek gyűlölik egymást, és senki nem másik. Nagyon sok része szakít, és ezért tudunk eltört, és nincs erőnk, hogy egyesüljünk. Hogyan magyarázza ez Bála Szulám? Próbálta megalapozni az országot, tehát ő beszélt Ben Gurionnal, Rav Kukkal. Az ortodoxokkal is találkozik. Egyfajta felosztásra rakunk és beszámolunk. Voltak, akik az ortodoxok a cionizmus ellen voltak. Cionizmus mozgalma ellen nem fogadták el Izrael államát, a kormányt, semmit. Amikor Bnei Barakba ment, bár ez költözeteket is, és menjetek oda, és meg majd, hogy ott, hogy szerintem adjéznek ott bele, ellene vannak az egésznek. Az egyik, a másik dolgozik. Látjuk az állapot, hogy milyen szervezetek magukat, hogy szervezik meg magukat. Látjuk, hogy az ortodoxok, hogy viszonyulnak ott, az askenázik,
litván zsidók is élnek ott. És ez mindenki számára ismert, hogy működnek a dolgok. Folytassuk. Martin Buber, a világ oktatása és állapota. Én mondom neked, Magyarov, nagyon sok belső dolog van itt. על ידי זה שבנית קיבוצים, כן? חומה ומגדל, כל מיני דברים. וכן, עצמך שאתה ככה רוצה לבנות את המדינה. לא פוזנונג. ezt nagyon sokan próbálták különböző kibucokat hozni, még a falakkal is körbe akarták venni, ahol teljesen a brit is felhatóságán voltak. Ezt a filozófiákat támasztották, ahogy régen a görög törvények ellen is szembehelyezték magunkat. A Tórának megfelelően akartak, a törvényének megfelelően. Szóval kerületek voltak, ortodox, és különböző részre voltak felosztva. Sok vita volt között. Hogyan tartatjuk meg ezt több BSB, ez egy dolog. De most könyvben ezek az alapok kezdenek enni. Nincs jobb vagy bal. Valami e fölött kezdik. Neki vallásos és egy vallásos. Hogy én tethatom föl azt az életmódot, jutalmat szeretnék ebben a világban, ez a világban. És nem akarom, hogy összezavar, hogy te az angol törvényeknek a brit törvényé. És ez a része igazolható. Megtartom az évet, az ünnepeket, a sabbat, a saját törvények megfelelően, ez nézve a Tórába, visszajövünk Izraelbe, letelepedünk. Tehát arról beszélek néhány pontnak megfelelően, hogy megpróbálom lerajzolni nektek, hogy működik ez a felosztás Izrael államában. Nem csak az, hogy busz szervezünk a nőknek, vagy külön a férfiaknak, és hogy működik a felosztás. בדיוק על זה, איך מיישבים את זה, איך בעל הסולם מתייחס לקרע הזה, שהוא ביסוד המדינה. אז פונט של איזה קרע, שעוד ויסניות איזה כס בעל הסולם. אז הוא עושה מגל הפיתה שלנו. גם הם וגם אלו וגם אלו. הבורא סידר את זה בצורה כזאת שלא יהיה... קצ'וק ארול בסט, אם יעשה קורקציה אותן. גשר בין אלו לאלו. ואתה תגיד כאילו קפצ'ולת, נתמוך גם מקפלו קפצ'ולת. תתת לסנם, נם אגסטת... Nem egyeztető össze, válaszolom szerint. Mert csak a kányába kell fejlődnünk. És csak akkor történhet ez meg. Amikor korrigáltuk magunkat, a köztünk lévő kapcsolatot. Ahogy a Tóra valóban elvált tőlünk. De az igazi, a Tóra, az igazi Tóra köztünk valósul meg. ואולי אחר כך ומתי, זה אני כבר לא יודע, מצד ה... Nyilvánvaló, hogy először a szakolásoknak történik meg, és később nem tudjuk, hogy... De a sos ortodox emberek is elfogadják. De az ötörésük...
nehezebb lökte első korrekciótól. Tehát ez az, amiért nem érzünk akkora ellenállást a kabala felé, a szekuláris, tehát a nem hívő emberek között. A vallásosak egyből elutasítják. Oké, ezt majd tisztázzuk, folytassuk. Martin Buber írásaiból, az oktatásról és a világállapotától. Nem arra vagyunk hivatottak, hogy semlegesek legyünk, ahogy összekapcsolódjunk egy kölcsönös felelősségnek megfelelően. Egy fajtkozó érgalomban. Arra vagyunk hivatottak, hogy megalapozzuk egymás között, és együttműködjünk ebben a valóságban, és közösen megvizsgáljuk a kölcsönös felelősséget. A szívek elkülönése egy gyakori betegség a nemzetes új mi időnkben, és nagyon sokan, akik a gyógyszert keresik, rossz helyen keresnek. Mert hiányzik az egység, amit a testi struktúrán is felfedezünk. Ez is úgy mond rá, kivéve azokat a kultúrákat, akik kimondják, hogy őszintén szükségünk van egymásra, és dolgozni, hogy felfedjék a közöttük lévő közös alapokat. Tehát fel kell ismerni a gonoszt magunkban, nincs választásunk, mondja, és mindazonáltal egy kölcsönös alapot kell teremtenünk. Mindegy, hogy én vagyok az igaz, vagy én tartom meg. De tartom igaznak, le kell nullázunk a teljes felé. Össze kell kapcsolódnunk, és el kell kezdenünk teljesen újat felépíteni, ami nem hozzám és nem hozzátartozik, hanem kettő kölcsönös kapcsolata. A következő bálaszám írásában hozzát. Ne engedjük, hogy ez a pillanat elmúljon. Újra iskolába kerüljünk, hogy megvizsgáljuk a szocializmusban a tényeket és az ellentmondások, amik a napjainkban felszínre kerülnek. És nem kell félnünk az ideológiai kerülettől, el kell törnünk ezeket, mert ez útjában áll az életek meg. Meg kell értenünk ezt, és komoly vizsgálatokat kell kezdenünk mindennel kapcsolatban. A probléma, hogy zavarok vannak itt, és nagyon sok teória bukkant föl. Nagyon sok teória bukott fel a kabbalával kapcsolatban, és nagyon sokan félrejtették ezt. Amit halljuk ki itt a vezetőink szavait, a cionizmus szavait, hogy az emberek nagyon mély érzéseik vannak, mert mély válsos érte több száz évül. Így alapoztam ezt a vallásos életmódot, mondja. Nem az elsővákat szervező híres közöttük. Ez a generáció valóban liberálisabb, de ez egy álom volt, hogy a nemzeti vallásossága alapján épül fel, hiszen jönnek különböző belső érzések, hogy és alapon alapozzuk meg Izrael államát. Igen, mondja Rav, elhagyták a vallást, és jobban akarták az egységet, mint a vallásosok. Tehát a vezetőnknek akkor nem volt meg ez az egység érzete, nem. Tehát ez napjánkban sem létezik, mondja Rav. Hogyha valaki Izraelbe jön, amikor én Izraelbe érkeztem, és
Érdeklődtem, hogy hogy lehet a vallásosokat tanítani. Különböző helyeken próbálkoztam, és egy katonák meséltek nekem különböző történeteket. Példákat mondtak, hogy mint mindenki óvakodott volna tőlem, de később tehát 2 óra volt egy héten valamilyen helyen, ahol órákat tudtam adni. לכן לא יודעים היום שום דבר, שום דבר. אפילו בצורה סתם שכש... אז אז, אמרת נפתום שמית. זו בעיה גדולה, כי תנ"ך לומדים ובכלל... זה כבר לא באמת פרובלמה. הביבליה, אל תעשק בו, יש הסנט קוינבק. különböző megfelelő tervek alapján tanuljuk. Emlékszem, amikor a fiam 6-7 vagy 8 éves volt, hogy tanult ezt Jeruzsálemben. Mondtak egy osztályt, hogy hol tanult. Ahol Ramhálnak megfelelően tanulták. Voltak különböző heti szakaszok, amiket tanultak, és elmagyaráztak, hogy itt ez mit jelent, és emlékezni kellett minden egyes részletre, és ezután ezt memorizálták, aztán a misnát tanulták, és ezután később elkezdhettél tanulni, amikor ezek már benned voltak. Elkezdhettél dolgozni ezekkel a szövegekkel. Ez volt a módszer, ahogy tanulták. És 2000 éven keresztül is ugyanígy csináltuk. Az emberek egyszerűen könyveket tanultak meg. Egész könyveket memorizáltak. Persze, ez nem probléma. De hogy tudnak memorizálni, hogyha nem teszünk erőfeszítést, csak olvastuk, olvastuk, olvastuk. De manapság. Nem beszélünk a kapcsolatok az ember és Biblia között, de ez még előttünk van, ezt megértsük egy mélyebb szinten. Az emberek az egész világnak úgy érezni, ולראות את בפרספקטיבה של העמים אשר האגואיזם הוא פלשגת תות זה כאיג מאשן שלטנו כן אז פלטרולשט הנמזת אקסמפונטיאבול עמי אז אגואיזם הוא שוז וזתת כל אחד ואחד מאזרחיה כל אחד מאיתם ספירטו יש ערפות הישראל נק אז מינדן אג' אמבר polgár kezében van, ez rajtunk múlik, ezzel nézünk szembe. És ez a mi döntésünk, amit mi lehetünk. És ez csak annak a történelmünk megértéséből következhet, és annak a célnak a felismerésén keresztül. Hogy nekünk a megváltásokkal törlekednünk, össze kell kapcsolnunk. És így kell megalapozni a spirituális Izraelt. Kérdés, mit akarsz mondani? Rav, haim binyan a bájt a slisi, hum chayev otanu limsokt a maor a harmadik templom, amit sötétségből felépítünk, de reformál fényt fogunk paprázáltak? Igen. A masszakosít hiányzik. De meg kell tisztítanunk ezt. És ezután
az a szabály, hogy nincs fény edény nélkül ez elkezd működni, és a Hawaii kitöldi fénnyel ezt az edényt. Az öt színnek megfelelően? Ápszág, gágált ápszág lámpa fognak megfelelően. Tehát ez nem kérdés, de ezeket te nem kérdezel, ezeket elmondod. Tehát felolvasod. Tehát tényeket olvasod. Ezek az érzéseim. Oké. Köszönöm. Niv, te is mondani akarsz valamit? וכל אחד מהם משתמש בשפה אחרת לתאר מה שהוא מגדיר, אני לא יודע אפילו מה הוא מגדיר, אחד קורא לזה רוח, אחד קורא לזה שוק אינסטרטט. אני רוצה לשאול על השפה ועל בסדר, השפילית את השאלה הזה, שיגרו שאלת נעבר כאן, שאלת מהפורמזה, שוק מהפורמזה, אלמדר הסתכל מהפונטו, שוק את הדפיניציוק. וזה בשפה האנושית יש המון הגדרות שאין בהם שום רוב. אז אמבר נייב נויו שוק דפיניציות תרתמז. נמצ'נה קונקרית על הפוק. ובכלל השפה ושפות, בעל ישראל כותב את זה בתנאומה, נדמה לי, כן? נמצ'נה קונקרית על סבק, נייב הקונקרית, בעל ישראל מאירר, הנמצ'נה. című folyóiratban. Tehát nézzük meg, hogy milyen nyelvet beszélnek az emberek az utcán, mennyi szleng van. Látjuk, hogy hogy kapcsolódik. Tehát ami az ágés, és úgy következik a gyökér, és az ágazatnak megfelelően, ez teljesen más, mert nagyon sok szót megváltoztattunk. Hogyha a szent nyelven beszélünk, akkor abban is a szövegek nyelvén, akkor ne változtatunk meg egyetlen szót sem egy másikra. Ez olyan ember által lett megírva, aki elérte a szintet, és így tudta kifejezni mert ezen a módon. Talán mint ez szegényesen írta volna, vagy félreérthetett volna, de ezek az őszvai, ez egy törvény. Nem változtathat meg semmit. Az egyetlen dolog, amit tehetünk, az, hogy megpróbáljuk megérteni. לעשות את זה כך שזה מקובל, שזה לא יהיה קושי מיותר לקהל. אבל בעצם, ממש, אתה לא משנה. megpróbáljuk hozzáigazítani nagy közönséghez, hogy megértsék, de a szavakat, szavak jelentését, a szavakat nem változtathatjuk meg. És a szavak sorrendjét sem. Ez egy olyan ember által lett leírva, aki így fejezte ki a spirituális elérését. Lehet, hogy te úgy gondolod, hogy ezt így kellett volna jobban, hogy úgy, hogy kritizálod, hogy korrigálnád. De csak korrekciót kell megtennem, ez mit jelent, hogy egyszerűen csak dolgoznom kell. De ez az én módom. Az én utam, hogy hogy kapcsolódok a szöveghez. De nincs megengedve nekünk, hogy bármit megváltoztassunk ezekbe a szövegekbe. Mert ezek abban is tudják által elérni. Tehát ugyanazok a szavakat kell használnunk, hogy kifejezzünk valamit. El kell magyaráznunk ezt a megértésnek megfelelően. Ez valami más. Tehát ha beszélsz valakivel, akkor ezt persze az alap kell fejleszteni szavakat. Adaptálnod kell, hozzá kell igazolítanod teljesen
az emberhez, akivel beszélsz. Te hajáv kach. Az én sila. Tov. Ala. Hát ez nem kérdés. Következő. התקווה היחידה היא לסדר לעצמנו בעל הסולם נמצאת תגיד לרמי, הוי להתאזון כאי תאיישן אוי אוקטטש נמצאתי אוקטטש הוי פלפדז תרמיסש סרטת הנמצאת בן אמירה מרצ'וק אמי אלהולבניות בנו אוירה כאי אילסנונק הנמצאתונקת אמי אינקטיבולט כאי תזר איבן קרסטו מינד אשמק Ez a minden állós eszköz eszélben. Akkor tudni fogjuk a természetet és megbízható alap, amit újra kell építenünk. És ez továbbra is létezik a nemzetünkben. Ez az előfeltétel bármilyen munkának és bármilyen cselekedetnek, amit megtehetünk. Nav. Tehát különböző korporált cselekedeteket föl kell ébresztenünk a reformál fényt, ami összeköt minket a korrekt módon, helyes módon, és el kell kezdenünk feltárni. És el kell érnünk ezt egymás között. Föl kell ébresztünk a spirituális gyökeret. ובתוך הדגמה הזאת במשחק בינינו מעוררים המאור מחזיר למוטב מתוך זה המשחק עובד כמו שבילדים קטנים גם אצלנו מרת הקוזתונק לבית שהקדתק אז הקוזתונק לבית יעתק מי ולוגע ואליק מנת עוד ידיע כך יעצנק דעת ולוגע שגע ואליק קוזתונק אז יברסטיף לא רפורמה לו פיינט אין לך תרמסת השדולו קוזתונק כולם משחקים זה מושר בטבע, מה זה משחק? תהת, הוא יקל מקטנון כסו, יעצנו. אלה מבצע. את מי זה יעתק? אז קוראים בזה צ'לק את זה. בילדים נגיד? אז זה עוד ירק, כי שנם תהיה כדמי, את זה נמנת תרמיסתוק בן, שזה כותלזי יוקט. Tehát itt senki más nem kötelez minket, csak kötelezhet minket, csak mi saját magunkat, hogy magunkra vonjuk a körülbelül fényt, hogy ez befolyásolja minket és megépítsen minket. Tehát megvannak a spirituális gyökereink, és ez egyetlen, csak arra van szükségünk, hogy felébresszük a reformált fényt. Mert mindennek az alapelvnek megfelelően történik. Itt én mi egy embriók vagyunk, bele kell foglaltanunk magunkra anyamébe. Felnövünk. Aztán jön egy másik felső szint. Megfelelően felemelkedsz a magasabb szintekre, az alacsonyabb szintekről. És az, ahogy keresztül megyünk, igen, a felső, az a felső-felső. A Malhut, a Zerampin és az Acilut viszonyának megfelelően. Az alsó, felső és a felső. A fiú és a felnőtt állapotoknak. A gyerek és felnőtt állapotoknak megfelelően. Rav Kook szavai. Az idő elérkezett, újra érezzük és emlékezzünk, ami már annyi szív által felődésben. Ez a nemzet ez az államot és a spiritualitást, hogy megtanuljuk a Tórát, és megvalósítsuk a nemzeti szeretetet egymás között. Ezért tanulnunk kell mindenkinek, és mindazoknak, akik elfelejtették, és akik nem tudják növelni a nemzet szeretetét. Egy igazságos vezetés kell. Meg kell alapoznunk az udvariasságot egymás között, ami jó a teremtő szemében és minden ember szemében. Látjuk, hogy Rav Kook, hogy beszél mindenkiről, tehát nem csak a vallásosokról, a szekulárisokról és a szekulárisokról, szél. Pszedom?
minden a szívben dől. מה זה האהבה הלאומית גם בפסוק, מה שקראנו קודם, הוא אמר... מי זה נמזיך? זה סמירו בסן, נגיד. מה זה לאום? לאום? Nem csak a fog, de amúgy olvastunk szövegek, benne is benne voltak. Rav? Nemzet vagy nemzet szeretettel ravatokra az emberekre, akiknek megvan magas szellemisége, és ezért hívjuk nemzetnek. Ez a portja. Meg kell valósítunk ezt minden szintjén a társadalomnak a családi kapcsolatokban. Ezt mondja. Azt tanultuk tegnap délután. Kapcsolatokatnak is így kell, ezt is így kell kialakítanunk ezeretes módon. Egy faluban élünk, vagy egy kisvárosban. Ezt is így kell megszervezni. הראשונה זה משפחה, שזה גופני, ברור לי, שאני והם קשורים. אלשו סינטה צ'להד. ככה זה הטבע. כל פעם יש טריסטל מקום של התוקיה, נקיד. עושה ככה של התוקיה. מי אל תמת איזה מינטה? יותר תלוי באחרים, אז הוא מבין. יש לי זמר פיילו, לי. כמו שהיו פעם משפחה, שכל משפחה זה לבד. אני הכל מגיירתי. חוץ כאל, אז מגבל שיתן, לא תיתן. Minden család ezen a módon kellene felépülni. Valóban szóval kéne egymást, össze egymás között, hogy lássuk az alapjait ennek. De megalapozzunk a megalapítást. Tépozzunk a falvainkat, ezeknek a kapcsolatban egy kölcsönös segítség, például közös tagok, közös szesoknak. Ennek ez így mentén kellene ezt a jó összetságot megalapozni, és egész az állam szintjére kéne emelni, ami egy hozzáadott fejlődés lenne. Tehát meg az az ideológia, egy felsőbb cél, amit el akarunk ki. להתפתח לכיוון זה דתות, שאם אנחנו בני אותו דת, אז יותר קל לנו... שגיתנו כאן אמבר זירן בו פיילות וסני, כונם זה תת. או שמגיע את כזה, כונם זה כזה ועלה שושית, הכל זה שוק הקניה בלנה. נו, ואחר כך עכשיו זה עולם. Tudjuk, hogy az ország föl van, állam föl van osztva, különböző részekre, és ugyanígy a világ is föl van osztva. Ezért nem tudunk ezt megvalósítani. Ez egészet, ha nem is most, de sem belék abban, hogy az értem feletti hétben kell megvalósítanunk. עוד את בייר. כן. הלאה? קטע מספר 11, הלל צייטלין. אני לא מבין, אנחנו נשאר עוד קצת או שאנחנו נסיים? מי בעד לעמוד? תעד בפייסבוק או נתמרדו? כי כאן מגמרד לי. מי בעד לשאר? היתר יכולים לצאת. רב, רק נעבור ל... תעד כמרד מיג. אז אנחנו צריכים להגיע לכולם שאנחנו נשארים, כן? אה? תעד מידנקי מרד. תגיד. תודה לצופים, אינכם מוזמנים להמשך שידורים והודעות באתר האינטרנט סביבה טובה. יוסי, אני כנראה זה מנגד מכיר את השיר הטובה, או בעיינתי שקרה.
קטע מספר 11, מתוך ספרן של יחידים, הלל צייטלין. בינתיש. עם ישראל הוא הגואל האחד. נם? מכל השום. של העולם כולו. הוצ'ה. עליו להיות מוכשר לגאולה זו. ישראל. ישראל צריך שיגאל בראשונה את נפשו הוא. צבא גבלתש. קדושת נשמתו. שוק. קדושת שכינתו. וכיצד... az ő lelke keresztül, az ő teljeségén keresztül lett megváltva. Az ő teljeségén keresztül, az Istenségén keresztül. És kiválthatja meg, kiválthat meg minket. Tehát kritikussá kell válni a nemzetnek, és el kell érni a megváltásig. אף שקוע ברדיפה אחרי כל הבדל. הרק טוב נמזת על וסת השירית השג'וקרית. מפלגות ושקרים מקובלים, תגרות וקטטות. יש לזוהנת אז אילת ירדמת לנשגנק הסינטירה. אף היא לבוש חיצוני היא ולא אור פנימי. אלמרולתק ההזוקשגוקבן, הפוליטיקאבן, המגלפוזטלן ג'ורד. אם התייסדו, יהיו התאחדות של יחידים בודדים לתכלית התעלות ובקשת תיקונים לכל תחלואי העם והעולם. מירים יפות, אה? אקור קוריגה יוק אז אסטשארט הווילאגון מיוחד הווילאג נמסתת נאי מי סבוקת הסנדי כרדש אתמול היה לנו שיעור ואחר כך סעודה מאוד פנימית כזאת חזקה. אחר כך הלכתי עם ילדים לרחוב פה במרכז העיר. הם רצו משהו שם לשחק. איזה הבדל ענק בין מה שקורה אצלנו פה ומה שאומר. És Izraelről beszélünk. Tehát szerintem ez most léteznek kívül. Tehát én láttam ezeket a hatalmas... De ilyen hatalmas karapáccsal volna mindenki. Ez ugye függetlenek valami szimbóluma. לא, זה לא לראות את זה בעיניים שלנו. יש לנו כאילו... חייתי כאילו... זה מי שצמאי קלפי, אני... יש מנגנון שמייבט את התפיסת המציאות. זה... אני דבר שם להעיר את המכניזמוש. הוולושג ירזק אש... בן. תודי. לא, בשביל מה לי את זה? אני לא רוצה לדעת כל דבר. אבל תסתוק מגס המכניזמושט. שיעשה את העבודה. מתוך זה שהוא יעשה את העבודה, איפה הוא יעשה את העבודה? צ'ק, פינט, כן, הודנו כל יגוזון, נקי קלטה אני מגמר מוכר. בתוך השינויים שהוא יעשה בי, אז אני אראה משהו... אנגל, אני לא גבלת זה כסי, ומקדותי נגד זה גבלת זה השוק. חלט, אמרו, מי תספי? אני יודע את הכל. אני ארגיש את הכל, אני אראה את הכל, אני אהיה המקבל והמבצע. הכל מה, בקלוינט, אירה זה פוק מינדן. לחקור דברים שאני, אין לי כלים לזה. האור מביא לי כלים ומראה לי איך הוא עושה את זה, כדי שאני אלמד בדיוק מה לעשות. כי מי פלסטי, אז זה צ'וק הפיין. אז אני אראה ואני... הוא מוטט, יש כיפת אבל שגנת. אתה תקורא לי, מה גלעתם ש... וכל אחד מהאנשים, מתוך האור, שמשפיע אליו, הוא ישתנה ויבין וירגיש לפי... אתה מבנק. אין ברק הגעת בפייה של הפיין. יש מגיע תגעס הזה על מייגבן שאיזה כסיב כבר. לגילוי השלם. אבל אפילו בגילוי השלם כל אחד מגיע לפי הדרגה. וכל מיני כנקה כנקה נפלת הרשת. אתה יש פלת הרשת. לא מנקינק השעת סינטיינק מכפלן, הפוטנציאנק מכפלן. בכמה? כולם יהיו ככה כמו סרגל? לא. אולי כשאו דזיר, אולי כשאו... אולי כשאו בגישמן לפעולה כאן גם. שורשו באדם הראשון.
אז אני עלינו בדיוק עלינו מקסימום פוגע תמשיך את העבודה שלנו כן, ואז אתה תגלה ואתה תהיה שווה ושמח פרסה פתרות יש אף פעם לא מרגיש חיסרון של הזולת אתה מרגיש את החיסרון שלך? אתה מבין את זה? Érezned kell hiányt, meg kell ragadni mások hiányt, meg kell dolgoznod. Hatul, se tavsz ahbar, ve lo evie et ahbar lecha lechol? Lo. Lama? A hatul nehenet, mi a ahbar, nachon? Tehát nézd meg, hogy jó, hogy elkedni a macska az egeret, ugye? Egyfajta macsak arra, hogy teljesen ki ez elkapja. Hol ifja hiszaron, im zelo ba... בחיזרון אז... הייני סרינט רוטש לא יספק אותך, לא צריך אנחנו גמרנו עוד משהו קטע מספר 12 מתוך מהפכת הרוח של דוד בן גוריון ואהבת לרעך כמוך הוא הצו העליון של היהדות בשלוש מילים אלה, סבלת את מין שאת מגלת איזה לגנית הורבין. הנצחית של היהדות, וכל ספרות המוסר שבעולם, אז עוד יוקרי התורה בנפיל די זמן שזה לפיין פורמה לדעות. יש ישראל שלנו לדעת, מה מגלת פתאום את שכזה כאן אז על הפוקון. והמשקי, המדיני והמשפטי, מיוסד על שלוש מילים נצחיות אלו. És a szociális vagy politikai struktúra nem működhetetnél. Csak ezen három és örök szónak megfelelve. Az jesz szalád ben mekubalim ve lo mekubalim. Hogy tudjuk elmagyarázni az embereknek? Én nem kapom. Mi a különbség köztük, ugye, amit olvastunk, nekik is az egységre irányuló pontjuk voltak megalapozni egy államot, és most gyökereket próbáltak majd kialakítani szellemiségnek megfelelően. Martin Buber, Gordon Zeitlin. Tehát folytatunk kell ezzel az mindenkiben egy ezenbe. Bala Sulam. Ben Gurion, Rav Kook, Bala Sulam. Az ma evdel ben a... Mindenkinek ez volt. ...sorionim, leparsanim, kulam dabrim al... ...fisar nimcu mubkhanem mishutaf al... Lo, ayom nem medabrim al ze bichlal. Csak egy semberek másképp magyarázták ezt mi erről. Manapság magyarav, mindenki beszél erről, de hol? Ki beszél, aki elmagyarázza ezen a módon? De ki beszél erről? Beszél a kapcsolatról. Filozófusok, professzorok. Igen, emberek beszél, hogy tudnánk esíteni mindenkit, hogy megosztani a szociális igazságot. Na tényleg, hogy ez jó lenne, mindenki beleegyez, nem? אפילו חברי הבנק העולמי יגידו לך, כן, חיבור זה טוב. מעט היינו עכשיו. נכון? יש איזה אמרק עושה, כבי להגבו איזה זה שכזו. ראשי כך אומר, הוא בעד גם כן. ראיתי כזו גזו לעסוק אותו, מעט הקרן כלו. בסדר. וניף, נו אז מה הלאה? זו אולי השאלה שלי, אני לא יודע מי הקראת כזה? אבל באמת מה ההבדל? כי הם משתמשים בשפה קצת שונה, אנחנו משתמשים בשפה אחרת. לא, זה לא שפה. זה קיצ'ית, כלום, זה... זה נייל וכן פוגל מזק עצמק. זה נייל ולא סול, מנירב. גם צבא מתכוונת לחיבור, גם משתה... גם כל... יש על הפיין פוגל מזק עצמק, הכוזגות כי בסלנק, זה עצק... a filozófusok és a politikusok is másképp közvetítettséget. De azt mondják, hogy ez egység erőtünk.
כאילו... עכשיו השאלה... תת מגיד בונדה שעשה קו צ'ודיק, בזה שם פונדול, תתקייר יש עוד... ועל ידי מעלה... מי עסקו זה מי עצי יהיה קו צ'ודוק נות? אם יש לזה מימוש... מיירת קו צ'ודוק עושה? יש מי אלטול? תת מי המייגבלושיטה שענק? זה שמדברים... איזה תה יש דולוג? גם טוב. השאלה... האם אנחנו יכולים לדבר איתם יחד? אז פרסיור לסן הקרולה. תנסו, תבדקו. יקר יש... אתה אומר מי שם היו? ארגונים שלמים? עוד... לראות איך אנחנו מתחברים איתם, איך אנחנו יכולים במקום איפה שהם מפרסמים שם לפרסם את הדעה שלנו. בבקשה, תחשבו איך לעשות. דודיוק מגוסטני, אוויר, באמת, יש שם כזה איזה... זה שלי, האם... יש שם כזה איזה איזושהי ייחודיות, בידול... כן, יש שם הוד. ההשפעה שלנו ברעיונות של... זה לא חשוב, לא, לא. לא, אנחנו צריכים... זה כזה דאג לבר עסק מכדי את משהו הזה... אבל להיות יחד... לא, להרביר המיניק. לפנות, זאת אומרת, לקהל... אתה מכיר וידע, אני מגוע את זה, יש בסנק הזה שגרו. אתה מכיר להיות נקטיית. למה לא? כי אנחנו יכולים בזה קודם כל לעורר את הקהל שלהם מכה פרובלנו אישית אני אעשה כזה על מלת אגב אנחנו יכולים להוסיף לשיטה שלהם שיטה שלהם אולי פונה להרבה אתה יודע, סירה שלנו כזה שאין כמו עוצרים כאן אבל יש שם בכל זאת חולשה כי אין להם עניין המאור מחזיר למוטף לכן לכתוב על דבר על החיבור זה בסדר אבל האם פוי דו ינגה ש כוח לבצע Tehát ez jó, hogy olvasnak a kapcsolattól. De meg, hogy tudjuk megerősíteni magunkat, hogy törődni tudjunk az emberekkel, hogy tudjuk ezt átvinni, átvinni a gyakorlatba, hogy tudjuk átvinni az embereknek. Tehát ezek nagyon érdekes dolgok. Tehát egy olyan helyet kell... Tehát a helyet, hogy hozzáadjuk a többi megközelítést. Persze, miért ne? Hát legyetek együtt velük. דולגוזתו כיפלו. אני לא רוצה למחוק. זה כזה שיוקע מכזש. שלא יהיה דעה כזאת בעולם, עוד חוץ ממה שאנחנו מדברים על חיבור, לא? מכל. תלנונג כישגת. הוצאו זה לבילה מיני כזש. כלפי פעולות הבורא, ומה שהוא עושה בעולם, אנחנו רק מוסיפים יחד עמו. Megkezdve ezzünk van között a teremtőtság, fette megtesz a világban, és egyszerűen csak együtt kell lennünk velük. Sumujev, én ennek zárba bete meleg. Pszeder? Ken. No, Meyer. אתה בדרך כלל אומר, כולם מסכימים על חיבור, אבל לא יודעים איך לעשות את זה. נכון. ואנחנו יודעים. Együtt ért a kapcsolattal, hogy hogy tegyék meg? Mi meg tudjuk tenni? Igen, mondja Rav. Hát ők úgy gondolják, hogy nem tudják megtenni. És értenük, hogy csak az erő hiányzik. De ez az ide, hogy a kapcsolat jó, ez mindenki számára végos. Van, akik meg... כי פה בעיקר כשר בנקי גם. בעד החיבור יכולים להיות מאוד אכזריים. בדוגמה טרור... אז אוקיי, אני מצטעק. שהכניסו כולם... אוקיי, עושה את הקפצ'ות נהיה נהיה שקלטנק. אתה מבין, זה... הם עשמק פרובלטק מה השוק של הטורטינם שורן, אני אבסיס נתנקו. זה לפני מלחמה. אז אורוס... למה? ורוש טרור... הכל הזול. קולקטיביזציה, מילה קולקטיב. יוק, יש מה פרובלת לסק אפצ'ואני? חיבור. איפה היית קולקטיבה, את פרובלת, יוק, יש מה גרפית אני? באף מקום. אני פרובלת לסק אפצ'ואני. דאז וולט הרי גרוסטב. מגרוסטב וולט. מינטה... תתנו מוזס שאלה מוגן. אנחנו צריכים להגיע למגע, נגיד... נמיית אני תארור על מין... אורסוף סגמם. Tehát, hogy meg hogy mutathatjuk az embereknek, hogy ezt lássák. Az emberek beszélnek velünk órákat, amikor kimegyünk különböző helyekre, és sokkal szervezünk. Éreznek valamit.
ez nem egy tudományos módszer, amit hosszú időn keresztül tettünk. Van itt egy hatalmas szakadék, hogy mi az, amit meg akarunk tenni, és mi az, amit valóban, amit meg tudunk tenni. Helyes, mondja Raf, ez így van. Tehát van itt egy kérdés, hogy menjünk ki a parkokba, a bevásárlóközpontokba, milyen cselekedeteket tudunk tenni, milyen módon tudjuk ezt elmagyarázni az embereknek. A mannyira... Bálaszolám, ugye megírta a kommentált, a Zohar könyvéhez elküldte a tanulóinak. Megpróbálta publikálni, amennyire képes volt rá. Szóval én nem tudom, annyira. Pedig... Látjuk, hogy mennyi ember van velünk, mennyi ember tanul. Mi munkánk, hogy kiválasszuk azokat, akiknek megvan szívben található pontjuk. Hogy érhetjük el azokat? És így kell elérnünk a korrekciót. Nem látom, de nem vagyok benne biztos, hogy ez, amit Ábrahám kérdezett, és én megkapta a választ, hogy problémákat kaptok, és így jöttek ki majd Egyiptomból. Egy olyan királyt helyezek föltek, mint Hámán, aki a csapások uralkodik rajtadok. Négy tálig fogtok szemni a számüzetésben. Úgy meg kell kapnotok a fényt, a gyógyszert, mert a megszerzési vágy halott. És a megszerzési vágy süket, nem hagyó hangját. Ezért kaptok különböző csapásokat, és megkapják a fény, mint a gyógyszert erre. És itt felmerül a kérdés. לעומת מה שהיה לפני 10 שנים או 20 שנה, אז שינוי גדול מאוד. מונדם, עושה שנית ועדים, ועדיסות שהוא עושה איזה מיבלת, עד שהוא כבר נק. עיתונים. מגוון כזה, אז כזה, עם כאוי שעגוק, איבי. איזה משהו שזה מפחיד ואסור לנגוע. אז הם ברק. Viszonya megváltozik a kabalával, már nem félek tőle. Tehát ez minden változik ahhoz képest, hogy mi volt évekkel ezelőtt. Tehát látjuk ezeket a változásokat. Tehát nem tehetünk sokkal többet. A jeleknek megfelelően, mennyek jelnek megfelelően, még egyszer nullázunk magunkat a teremtőni. És vele együtt kell áramlanunk. בקשר להפצה, בדרך כלל אנחנו עושים, אנחנו מחלקים את ההפצה כאילו לאלה עם נקודה שבלב או בלי נקודה שבלב. התארית יש לכל כאלה לא כדאי ממש, כי אנשים הם כל כך שונים, כאילו, או שאנחנו מתארים את זה כעם. לא נקה, כאילו, שים את הפוינט, יש לי קנק נינץ'. כאילו, במגזרים, הגיל הזה, ניהו. אקדמיים, אבל למה... אצלו אמבר כתה כזו. זה שוק סקטור, אבל יש שקוע בזה אמברק. שאתה לבא. סביב המגזרים השונים. Hogy egy általános terjesztés kell, hogy tudunk, hogy ezeknek a szektoroknak megfelelően. Tehát, hogy a 99%-ak közül viszonyuljunk. Vagy ahhoz, akiknek megvan, ezt mondjuk például azok a körök, a bevásárló központban vannak a különlegesek. Mi fókuszálunk kéne, engem terjesztünk. Én nem tudom, mondja Rav.
ti mentek, ítéljétek meg, tudnotok kell, hogy mit tesztek. Nektek kell tudnotok. Én nem érintettem meg, nem tudom felosztani ezek az embereket. Nem tudom. Kényonim, haim ze nachon, lo, haim lászot a púlót, blí lacet lika, lerak derek a klipim, mamarim kcarim, od ma se mu avim lászot, likanes li pelefonim, enli musak. Enli musak. Tehát ilyen rövid videóklipikkel kell csinálni, vagy okostelefonokra, tehát nem nincs ötletem. Fár lebnot mishakim kaelu, pám, aya eclénu, ekkurim lo, Tefelően kell ezeket a mai technikának megfelelően. Tehát talán lehetjük ezt ezen a módon is. Talán egyszerűen le kell tesztelnünk minden. És meg kell próbálnunk megérteni. Különböző szektoroknak megfelelően fel kell ott a terjesztésünket. Én nem tudom, mondja rá. Ez az, teljes, az első minden kellett a belső munka, amit el kell végeznünk. És ez egy másik dolog. De belső munka. De meg kell lenni központi pontnak, kapcsolatpontjának. Ez a legfontosabb, alapozzuk meg. Hogyha elérünk egy erős kapcsolatot, akkor a fény ezen kezd befolyásolni minket. És különböző köröket kezdünk. Ugye írlám az Zohar könyvének. Magyarom. חוכמת הקבלה, זה לא נגיע, זה לא... תלת, נפוקק אז. ומה לכי כנם הקרקה, קבלה בעוד שאת הייתם שאירק לו נגיע לנתו. להיות, אתה מבין, בלשרת, במשהו, להיות שייך. מקטלנו, כוי, כוי סוגי איזה מברקת, כוי תהיה רגדיוק מגלקת. זה הבדל כמו גברים ונשים, נגיד. שנשים יותר... בלעזור, בלסדר, מימוש שלהם. כן. בהמשך למה ששאל ניב, אז שואל משה מלוס אנג'לס, הוא אומר, הרבה מהרשתות הגדולות באמריקה, קוקה קולה, מגדולות, מפרסמים מוצרים, מסרים של חיבור וייחוד, megpróbálják ezt terjeszteni. Az egység és a kapcsolat bölcsességét két héttel ezelőtt. De megpróbálták ezt terjeszteni. A kérdés még köztük ezt még lettem pontosan. Tehát ne tegyetek a különbséget közöttük. Tehát beszéltek meg ezt egymás között. Tehát az én átadom nektek a módszert, nektek ezt meg kell hallani, és meg kell valósítani. Legközött. בינתיים אנחנו מדברים על שתי פעולות. פעולה אחת, זה שכל אחד ישתדל להרגיש את עצמו כמבוטל, והכל מה שנעשה סביבו, בכל מה שיש, זה פעולות הבורא. זה הפעולה הראשונה שלנו. ופעולה השנייה, שאני רוצה להידבק בבורא,
ולדבק בכל פעולה ופעולה שלו. כך שנעשה באוניסון, איך להגיד, לא, באותו הקצב, באותו הכיוון, באותה המחשבה, באותה התנועה, כל מה שהוא עושה בעולם, אני רוצה להיות נכלל בזה כמו שלא קיים. כן? ואחר כך אני רוצה להושיב בזה. זה כל פעם אחרי דרגות יותר גדולות ויותר גדולות של האגו, שמתחברים לזה ומשתתפים. ואחר כך אני רוצה יותר להבין ויותר להרגיש ויותר לבצע ויותר לנסות ויותר להיות בשותפות ואפילו להיות קצת יותר, יותר מהר בפעולה ממנו. שאני עושה את הפעולה, הוא רק חושב ואני מבצע. כן? וכך זה אנחנו מתחילים להיות מבינים את, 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 את אותו. כי ממעשיך יקרנוך, שאני עושה מעשים כביכול במקומו, אני מכיר אותו. אז אני מתחיל להכיר את המחשבה, מחשבת הבריאה. אז מה שאנחנו עכשיו לומדים אתכם, איך אנחנו מתחילים את התהליך הזה. בסדר? תשתדלו. זהו. אין מה להוסיף. תדברו על זה עכשיו כמה דקות ביניכם, ואחר כך תשאלו אותי אם יש שאלה על זה. בבקשה. אז איך אנחנו באים להשתתפות פעולות שלנו עם הבורא? כמו שלמדנו בשיעור, וזה גם הרגשה שכשלב התחלתי הכל מתחיל מביטול, קודם כל, שאני צריך משהו להוריד, ואחרי זה אולי משהו חדש יצוץ, אבל הכל מתחיל מתוך ביטול. כמו שאנחנו עכשיו משתדלים ככה במאמץ מרוכז לעבוד בסדנה, אנחנו צריכים לממש את זה בעשיריות, ו... להגביר בחיבור בתוך העשיריות, לראות איך יותר ויותר אנחנו מממשים את מה שאנחנו עוברים כאן בשיעורים. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל על זה בשני מובנים. מובן אחד זה שאנחנו כקבוצה, כעשירייה, צריכים להשתוות עד כמה שניתן לבורא, זאת אומרת, בשלמות, בהודיה, בשמחה, כל מה שאנחנו מבינים שהוא קרוב לבורא, זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שההשתתפות פעולות שלנו עם הבורא תבוא מתוך הנחיצות של שאר האנושות. זאת אומרת, אנחנו צריכים כן להמשיך עם ההפצה. אני לא חושב שעשינו הכל, אני לא חושב שנגמרו הרעיונות של אנשים טובים פה, אני לא חושב שאפשר עוד לעשות הרבה בהקשר הזה. כן, להתקלל בעשירייה, אין לי שום דרך אחרת, ולהמשיך בפעולת הפצה. אני חושב שצריך לעשות רוויזיה, אנחנו מאוד רחוקים ממיצוי חצי מפוטנציאל שלנו, צריך לבדוק את זה. אפשר לדבר על זה הרבה, אבל צריך לעשות גם. פשוט להסכים לכל מה שחברים מדברים, לשמוע את זה, לקבל את זה בלי שכל שלך. להיות עם כל תנועה ותנועה של חבר שמדבר ולהיכנס כביכול פנימה. כן, להסתכל על החברים והקבוצה כנציגי הבורא, שאליהם אני צריך להיות בביטול, כמו שסשה אמר. ומתוך הביטול הזה, שאני מפנה מקום מהאגו שלי, ומנסה רק להרגיש את הפעולות שלהם, אז אני מתחיל להיכנס למקצב שלהם, כאילו לתדר שלהם. מזה שביטלתי את עצמי, אני מתחבר לתדר שלהם ועובד איתם פתאום. אני כאילו, יש איזה ויברציה כזה. להרגיש איך שתוך כדי שאנחנו מדברים בסדנה, איך הכל מתחיל מתוך דקירות, חוסר הסכמה וחוסר רצון להיות ביחד, וזה דוחף אותך לביטול, ששם אתה מתחיל להרגיש יותר שקט ואתה יכול קצת להירגע. ככל
ככל שאנחנו עושים יותר, בין אם זה בעשיריות או בהפצה, רואים יותר ויותר ככה איך השיעור הבוקר הוא כלי שמכוון אותנו, איך לבצע נכון. וזה מאוד מאוד חשוב בשביל שהפעולות עצמן לא יהיו מעמסה או משהו שאנחנו לא יכולים להתמודד איתו, ושיעור הבוקר זה דבר שהוא קריטי עבורנו. אני גם מסכים ששיעור הבוקר זה משהו שעד לא מזמן היה קשה לקשור בצורה ישירה בינו לבין דבקות עם הבורא, ובתקופה האחרונה זה יותר ויותר מורגש. אני רק מזכיר שרב, חוץ מלשאול את השאלה הזאת, הוא גם אמר שאם עולה לנו שאלה מתוך השיחה בינינו, אז שנוכל לשאול אותה. אז בינתיים אני עוד לא מרגיש שיש לנו ממש שאלה, אז אם יש כדאי לחדד. דווקא לי יש שאלה לגבי הקווים, איך הדבר הזה מתחבר עם התפיסה שלנו של הליכה בקווים, שמצד אחד אנחנו צריכים להיות עם בורא בתנופה אחד, מצד שני אנחנו צריכים ללכת מעל הדעת. אז זה בעצם בירורים. כן, יש בדיון שלנו, בהשתדלות להתחבר, המצבים האלה שכל פעם יש ביקורת למה שחבר אומר. זה לא פשוט ככה להתייחד איתו ולהיכנס. ואז אנחנו זקוקים לאור, אנחנו זקוקים למשהו שיעזור לנו להתבטל מול החברים, מול הבורא. אחרי הביטול הזה, שנניח הצלחנו וקיבלנו כוח לעשות הביטול, אז מה זה פעולות? מה זה לפעול אחרי שאני מבוטל לגמרי? השתתפות ופעולות שלנו עם הבורא, זאת אומרת, איזה אינטראקציה יכולה להיות, איזה משהו אקטיבי יכול לבוא ממני אם אני לגמרי מבוטל וכאילו זה נשמע פסיבי על פניו? זה גם שאלה באמת שעולה, איפה... איך אנחנו יכולים לחלק השתתפות שלנו עם הבורא לעיבור עניקה מוכין? דודי תתעורר. נו. איך אנחנו יכולים לחלק פעולות שלנו עם הבורא לשלבים עיבור, עניקה מוכין? נו, עיבור זה ברור, כן? שאנחנו נכללים ומשתדלים להיות נכללים בכל מה שיש. אז כן, זה כנראה הביטול השלם, זה כולו ירחי לידה. כן? איך אתם חושבים, כן או לא? כאילו כן. על ידי מה אני נולד? איך הבורא זורק אותי החוצה? זאת אומרת, מפסיק את נקודת הדביקות שלי בו. מה אתם חושבים? נגיד שאתם כבר דבוקים, כל התשעה ערכי לידה, מה זה דביקות בתשעה ערכי לידה? מה אתם עוברים שם? להתאר כך קצת. נו, דברו. בתשעה ערכי לידה אנחנו בעצם דבוקים בתכונות שלו, שהוא מגלה לנו אותם לאט לאט, בכוונות שלו, באופי שלו, בגדלות שלו, כאילו ביחס שלו לנבראים, הכל שם אנחנו לומדים וסופגים. יכול להיות בשלבים ככה, עיבור זה בטיפוח וגידול של הכוח העליון, ואנחנו אולי כבר יכולים להיות בהרגשה שאנחנו רוצים להיות לפניו, כמו ששמענו קודם. זאת אומרת, להשיג את הפעולות שלו, לעשות את זה... קיצור, לגדול. כן, הגדילה הזאת כעובר, זו גדילה שמקשר בנקודות שבלב יוצרים לאט לאט
מבנים מתוקנים, תאים מתוקנים, 10 ספירות, מבנים כאלה שלאט לאט מתחברים אחד לשני, וזה העובר הרוחני אולי. כן, זה ההתגברות על הסתירות שאתה רואה. פעם אחרי פעם אתה מצדיק עוד, עוד ועוד ועוד מצבים יותר מנוגדים לטבע שלך. בזה בעצם אתה מתקן את היחס שלך ביחס לתשע הספירות. זה תשעה חודשים, זה ביטול שלם. ביטול שלם, דביקות בבורא, ואז יש קפיצת האגו, שאז קוראת הלידה. אני מזכיר קצת את סיפור מצרים, שיורדים לשם כדי להתפתח, לפתח את האגו, לעבור שם כל מיני שלבים, עד שאתה מבין שאתה חייב לצאת מזה. חייב לעבור איזה סוג של קריאת ים סוף, לידה, משבר, כל סוג של... רק לצאת משם. היה חשוב שירדת לשם, לקחת מה שצריך, גדלת, עכשיו עם הכלים שקיבלת, אתה צריך לצאת לשלב הבא. הדביקות המלאה היא שאני לא מסוגל להזיז אצבע משל עצמי. לא מסוגל לעשות שום פעולה מתוך הרצון של עצמי, אלא רק מתוך מה שאני מרגיש כרצון של עליון. אני עדיין לא יודע אם זה רצון של עליון, אבל אני מרגיש שזה רצון של עליון ולא שלי. תשעה ירחי לידה אלה ככה הופכים אותי לממש דבקות מלאה, ואז אני מרגיש שאני חייב לצאת מזה כדי לעשות איזושהי פעולה שתהיה ביחד עם הבורא. זו הרגשה היא שלי שאני צריך לצאת מתוך הדבקות הזאת לעולם ולהביא לשם את כל מה שקיבלתי בתוך התשעה ערכי לידה. תשעה ערכי לידה זה בעצם מקום שברחת אליו מכל הצרות וכל המועקות, ושם אתה משתדל להישאר כמה שיותר. אתה לא רוצה לעזוב את המקום הזה, אתה רוצה להיות כל הזמן תחת המטריה של תכונת ההשפעה שהיא תלטף אותך, תרגיע אותך ותשמור אותך שם. השלבים ההתחלתיים של העיבור זה... ישנה תשובה? מה נגיד שלושה החדשים הראשונים? איך אני דבוק בבורא? ושלושה חדשים השניים, שלושה חדשים השלישים, כן, במדורים האלו. איך אנחנו יכולים לתאר שאני דבוק, אבל על פני ודאי שאכבדות הלב, רצונות יותר גדולים, כן? כל מיני המכשולים, כן? כן, איזה? לא, נגיד. כולם זה ודאי נגד ייחודיות הבורא. כזה... עד גמר התיקון זה עבודה כולה על זה, כן? שכל פעם רצון לקבל הוא רוצה להראות לי שיש עוד חוץ ממלבדו, כן? ואני חייב לעלות מעליו ולקבוע שלא. אז לא יכולים לתאר איזה הפרעות? לא. נו, ונגיד אחר כך. על ידי מה הבעל הבית מוצא את האורח החוצה? על ידי מה אנחנו נולדים? יש נו, מישהו רוצה להגיד? נו. אולי
אולי זה התת חודשים האלה זה כנגד תת הספירות, ככה בחגת נעי. כן, זה נכון. ואז ככל שמשלימים את המבנים האלה בצורה מסודרת, עד שיש איזשהו איכות ואולי כמות גם מסוימת, אז כנגד זה נולדים. זאת אומרת, עד שהגענו לרמת חיבורים מסוימת נכונה, יפה טובה בין עשיריות או עשר ספירות, אז נולד העובר. טוב, אז הם לא יודעים כאן, יש כאן פעולות מיוחדות, כן. איך הוא יוצא, איך הראש שלו מתהפך כלפי מטה ומאבד את הקומה שלו, זה בסדר. ישנם שאלות בכלל? לא, אני רואה שאתם כבר... כן. או, קוקב, מה עשית שם כל הזמן? אתה ביטלת את עצמך ככה? הסירייה שלי שם. אני יושב איתם. כן, כן. לגבי ביטול. כן. ביטול זאת פעולה רצונית? כאילו, הרצון לקבל רוצה להתבטל? איך קורה הביטול הראשון? הביטול הראשון קורה שאדם רוצה להתבטל. מתוך הצרות, מתוך הבעיות, רוצה להתבטל. ואז מתגלה לו נקודת הביטול, מקום שהוא יכול שם להידבק, לברוח מתוך הצרות. כן. הפעם הראשונה שקורית דבקות, מה הוא מבטל? הדבקות הראשונה עם הבורא, מה צריך לבטל כדי שיהיה דבקות ראשונה עם הבורא? שבאמת אין עוד מלבדו. זאת נקודת הדבקות. ואחר כך על הנקודה הזאת רק להוסיף יותר ויותר ויותר שאין עוד מלבדו. למרות כל מה שמתגלה ברצון לקבל, שזה ההפך משליטת הבורא, שזה נקרא שליטת פרו, שמרים לך כל מיני פעולות שהן לגמרי, לגמרי לא שייכות כאילו לבורא, וההפך, ופעולות האלה יותר חזקות מהבורא וכן הלאה, כן, כדי להכשיל אותך. ואתה צריך לחפש ההפך, איך אתה תקווה שאין עוד מלבדו. איך מרחיבים את השטח ברצון לקבל שעליו קובעים אין עוד מלבדו? על ידי זה שבא ומתגלה, מתגלה הפרעה, מאיפה עוד אתה לוקח? אנחנו חיים רק מתוך פרו. רק רצון לקבל שממנו הגדול השבור, שממנו אתה בונה את הכלים מתוקנים. מאיפה עוד? מתגלים כל פעם מחשבות זרות, הפרעות, כאילו שמישהו משפיע עליך, כאילו שמישהו בא ועושה לך משהו, וכאילו שהחברים ככה ומנהל בעבודה אולי, לא חשוב מה. אתה חייב לשייך את זה לבורא בלבד, ואני בעצמי וגם אתה. המחשבות שלי גם זה הוא, והרצונות שלי כן, והפעולות שלי כן. לא רק מה שעשיתי, גם כן מה שאני עכשיו. אז איפה, יש משהו שחוץ ממנו? אין. אלה מי אומר אין? אותה נקודה בלבד שהוא בנה, ברא אותה, שהיא יכולה להתקיים כביכול מחוץ לזה, כביכול מחוץ לו. זאת הנקודה שבלב, כן. זאת הנקודה שהיא תוצאה מהשבירה. כן. אז איך נוצר המקום הזה של הביטול, שבו הבורא שולט? זה מתוך האור העליון, שהוא לוקח רצון הקטן ביותר, שלך, ומבטל אותו, שאז בתוך הרצון הזה, שהוא נקודתי ממש, אתה יכול להיות דבוק עם הבורא.
וזה נקרא טיפת זרע. שיש שם בכל זאת משהו מהרצון, והרשימו מהאור. מאיפה זה בא? כתוצאה מהעבודה שלך הקודמת, במישור הגשמי. אז עושים עבודה במישור גשמי, פועל מאור המחזיר למוטב, ואז זה מפתח את הנקודה הזאת של הביטול. בדרך כלל ככה. זה מגיע על ידי זה שמגיע איזושהי מכה, שמנתקת אותך מהרצון לקבל, שאתה מבין שברצון לקבל אתה במקום ליהנות מקבל מכות, זה נקרא 7 שנות סובע, שמתחלפים ל7 שנות רעב, ואז אני כבר לא רוצה רצון לקבל. אם אני בגללו עכשיו סובל, קודם זה היה בסדר. אם אני בגללו סובל, אני לא רוצה אותם. לא. אז מיד אני פונה לבורא, ואנחנו בני ישראל מהעבודה. לא. ואז אנחנו מתחילים כך לגדול. כבר מתחיל להיות דבקות בבורא. ואז מתחיל להיות השיעבוד, שאני מסתכל על האגו שלי, על הרצון לקבל, לא כמו על 7 שנות סובע שמביא לי כל טוב, סקסוק, הכל יפה וטוב, לא. עכשיו אני רואה שהרצון לקבל שלי מביא לי רע. ואני מפחד ממנו, שרק שלא ישלוט עליי. שלא ישלוט. אני רוצה לברוח ממנו כמה שיותר. מי יודע איך הוא יסובב אותי שאני שוב ושוב אגלה איזה משהו שיהיו לי אחר כך יסורים. כן. אז כל המעבר משנות צובע לשנות רעב, זה המכות עושות, כן? כל ההתקדמות היא על ידי מכות, על ידי הכרת הרע, בוא נגיד כך. אל תקרא לזה מכות. הכרת הרע. כן? שאתה קובע שרצון לקבל שלך הוא רע. למה? אני סובל עד שמכות נעשות יותר איכותיות, ואתה קובע לפי האיכות שלהם שרע זה לא מזה שאתה סובל, אלא רע מזה שאתה לא יכול לקבוע שאין עוד מלבדו, שטוב מיטיב, שאפילו, ואז אתה מתחיל לקבל ברצון לקבל שלך כל מיני דברים הטובים, אבל זה הקליפה. אבל אם היא מחזיקה אותך בתוך רצון לקבל, אז אתה לא יכול לצאת מזה. זה נקרא שהפרעה לא נותן להם לצאת, לעם ישראל. הגבולות פתוחות, הכל לך. לאן אני אלך? כאן יש לי, זה כמו חיה. כאן יש לי אוכל, היא לא יכולה לזוז. לא יכולה לזוז. לא, איך אנשים ילפו פעם את החיות, חיות בית. פרות, זאבים, כל מיני אלו שהיו צריכים אותם. על ידי האוכל. אתה נותן לו אוכל, הוא כבר לא בורח. או שבורח ובא אליך שוב ושוב עד שנשאר. כן. אז יש משהו שבחברה אנחנו יכולים לתת אחד לשני כדי שיהיה יכולת להתבטל ולהכניס את הבורא לתוך המציאות של כל חבר? זה כלפי הקבוצה. כך אנחנו צריכים לחשוב. שאם אנחנו מתאחדים, אז בתוך הקבוצה פועל הבורא. שאם אני מבטל את עצמי, אחרי כל חבר עומד הבורא. כתוב. כן. אז פשוט הביטול הזה שמקובלים כותבים, אתה מדבר עליו גם כן, זה לחלוטין משהו אחר ממה שנקלט בכלים. למה? לא מבין. זה דבר חשוב. אני רוצה לשמוע. כי כאילו לא, זה לגמרי, זה בכלים אחרים. אני לא מבין, כלים אחרים, תסביר. נגיד מגיע עכשיו מכה. על ידי מכה עוזרים לי להתנתק מרצון לקבל. זה מה שהיה הובטח לאברהם אבינו. כן? זהו.
אני יכול להתנתק. מה הלאה? זה ברור? זה ברור. יופי. עכשיו, חוץ מזה, שזה ברור שאני מתנתק מרצון לקבל זה, כל אחד ואחד, אם תיתן לו מכה ברחוב, אתה תראה עד כמה שהוא רוצה לברוח ממקור המכה. מה הלאה? כנגד המכה, אדם מרגיש גם כן איפה שהוא יכול להסתתר. זאת אומרת, מכה צריכה להגיע לא במצב שרע לך עכשיו, אלא שזה איום נגד משהו. ואז אתה מחפש מקום המסתור, ואתה אז אתה בורח, תסתרני תחת כנפיך, שאתה מחפש מסתור. כן? וזה, אתה מחפש צל של הבורא, כן? ואז אתה מתחיל שם להסתתר. שמגיעה המכה. כן. איך לא לברוח לתענוג אחר? לא, לברוח... אתה לא יכול. זה, אין דבר כזה. מהמכה לברוח לתענוג אחר אתה לא יכול. אף פעם. לא. אתה קודם כל צריך לצאת מהרצון איפה שאתה מרגיש מכה. זה אתה עושה בצורה אינסטינקטיבית. זהו. אם מכה היא לא עכשיו, אלא מכה עתידה, אתה מחפש איך אתה יכול להסתתר ממנה. אז לא לברוח, אלא להסתתר. יש בו הרבה פעולות. אנחנו עושים את זה כך בחיים. איפה מסתתרים מהמכה? בבורא. בזה שאין עוד מלבדו, אתה מסתתר. אבל... זה מציל אותי. אתה מבין, בצורה אגואיסטית, אני מדבר בצורה מאוד נמוכה, אגואיסטית. אם אני עכשיו נמצא לפני המכה, אז אני רוצה קודם כל להאמין, להיות בזה, להרגיש בזה, שזה מגיע מהבורא. למה? אני בזה ממתיק את המכה. אני בזה לא רק ממתיק, אני בזה מצדיק את המכה. שהמכה הזאת מגיעה כדי לחבר אותי לבורא. אז שיהיה. אני מסכים, ועוד מסכים, ועוד מסכים להרבה הרבה הרבה כאלה מכות. רק להתחבר, להתחבר עליו. משום מה לחיות, חיים האלו, ובשום מה לכאן לחיות ולהיות כאן. ואז אני, תראה מה שעושה דביקות בבורא, אני לא מפחד, אבל אני לא מתבייש. אני מוכן לכל דבר, כולל חיים ומוות, אם אני נדבק אליו. אז זו ההצלה. אבל אגואיסטית, חכה, אחר כך, בינתיים, פועל המאור מחזיר למוטב. כן? גם זה טוב. גם זה טוב. בסדר. אז להיות... טוב. אתה צריך להגיד לו, אתה צריך להגיע למצב שאתה אומר על זה תודה, שאתה באמת רוצה שזה יקרה. לא. זה כל אשר אוהב השם יוכיח. אתה מבין? שלזדיקים מגיעים מכות, ויותר ויותר גדולות. אבל זה מכות כדי להתנתק מהרע. הם מרגישים בזה אהבה. ומרגישים שהמכות באות לא עליהם, אלא לרצון לקבל, לאגו, שהם כבר רוצים להתנזר, להתנתק ממנו, מהאגו. אז הם לא מרגישים שהמכה זה עליהם. עליהם זה ההצלה. כשאני נדבק עם הרצון לקבל שלי, אז אני אפילו מבקש, תן לו מכה, שאני אוכל לעזוב אותו. אחרת אני לא יכול לעזוב. הוא נותן לי איזה תענוג. המכות שהאדם כבר לא רוצה לפנות לרצון לקבל, זו הצלה. מיד הוא מרגיש שזה ממש מצילים אותו. נותנים לו יכולת להידבק בבורא, לחפש את זה. כן? היכולת להתמיד בלשייך הכל לבורא, לאין עוד מלבדו, זה דבר... רצוני, איך, כאילו, איך אתה מפתח את זה ליותר? כי אני רואה יש תחומים מסוימים ששם יש אפשרות ויש תחומים שאין אפשרות. כאילו, איך אתה מרחיב את השטח שבו אתה מסוגל לשייך לבורא? צריכים להתחיל מהרגל. על המצבים שאין בהם כל כך תענוג.
ובהם לקבוע שאתה כל הזמן נמצא בדבקות עמו. בזה שאתה רואה ברחוב, בחברים, בקרובים, שהכל זה הוא מנהל סביבך. אין שום דבר שנמצא כאן, נגיד אתה מסתכל על החברים, אין שום דבר שכאן עושה משהו, מישהו, בעצמו, אין אף אחד. אין אף אחד. יש סך הכל, הבורא, כוח אחד, שמסדר כאן כולם, כולל אותי, ונותן לי רק נקודת התצפית, שאני כך יראה. ההתמדה בזה גורם ל... בעצם זה שנמצאים בכזה תרגיל, זה מהיר עליך, מאור המחזיר למוטב, זה עוצר את השינוי? גם כן, אבל אתה יכול... זה מה שאנחנו צריכים להבין, שאם המטרה שלנו היא המאור המחזיר למוטב, כי על ידי זה אני מתקן. זה שאני אתקן לפי המנוע הכללי, זה לא... זה, זה לא... זה לא מושך אותי. אני רוצה לתקן על ידי הקצב שלי, כן, לקבוע כמה שיותר, החישנה. אז אני צריך כאן לראות באמת איפה, באיזה צורה אני מעורר מאור יותר. אז המאור יותר, הוא אומר, זה ערבות, חברים, קבוצה, ששם אנחנו כולנו נכללים, אני דורש שהוא יתגלה. זה שהבורא מתגלה בצורה אישית, בנקודה אישית, שהאדם נדבק בו. זה רק הנקודה האישית, ההתחלה. זה חיים הרוחניים הפרטיים שלך שאתה צריך לכלול. מנקודה הזאת ועלה אתה צריך לכלול את זה בקבוצה. אין לך אפשרות להשפיע לבורא, אין לך אפשרות להשפיע על ההתקדמות שלך אם לא דרך הקבוצה. לכן אתה נמצא כאן, בעולם הזה, עם החברים שהוא בחר ואמר לך, קח את זה, ורק בצורה כזאת אתה יכול להפעיל את המנגנון, את המערכת, את המנוע. אין לך שום אפשרות להפעיל את המנוע. נגיד, אתה קיבלת איזושהי הרגשת הדבקות בבורא, אתה דבוק, אתה לא רוצה לעזוב, והכל בצורה אגואיסטית לגמרי. כן? מה הלאה? איך אתה מרחיב את המגע? אין? אין בשביל, אין איך. אם יבוא עוד איזה מכה, ויהיה לי עוד יותר גרוע, בגלל איזשהו מובנים אחרים ובמשהו עוד, אז אני אולי אחוז בו יותר. אז, אבל זה לא, זה לא פתרון. כי אז משאירים אותך ברחוב, כמו שבחוץ, כמו שכולם, כמו שכל האנושות. אלה, מה שאתה חייב לעשות זה מיד להתחיל להרחיב את השטח מגע עם הבורא על ידי הקבוצה. שם אתה בונה את, מה זה כלי? שטח למגע עם הבורא. כן? אז אם יש אפשר, אם נזכרים על הבורא, נזכרים עלינו בלבדו, מה זה עכשיו שאני מרחיב את זה לדבקות בקבוצה, שבקבוצה יהיה עכשיו את ההתעוררות שלי. אתה רוצה להרגיש אותו בקשר בין החברים. שם אתה צריך להרגיש אותו. שם אתה יכול לממש את הבחירה החופשית שלך, את העבודה שלך. מחוץ לקבוצה אתה יכול להתקדם רק לפי כמה שהוא ידע לך מכות ויתן לך מחשבות, אולי כך וכך תתקדם. אבל להשפיע עליו, להשפיע על הקשר, להיות בעל הבית של המצבים, שזה יהיו תלויים בך, אתה יכול רק נגיד דרך מרכז הקבוצה. אין לך אפשרות אחרת. תגיד לי, אולי מצאת? נו? לא מצאתי. נו, אז זהו. למרכז הקבוצה נכנסים איך? למרכז הקבוצה נכנסים רק על ידי הכנעה. אותה הכנעה וביטול שאתה... שאנחנו עכשיו דיברנו כלפי הבורא, תעשה עכשיו דרך הקבוצה וכלפי הבורא שנמצא שם, ואז אתה תקבל בידיים מכשיר.
עשר ספירות, פרצוף, ודרך הפרצוף הזה אתה יכול להשפיע לבורא. מה זה פרצוף? פרצוף זה קשר בין מלכות לכתר, וקבוצה באמצע, בין מלכות לכתר. אז אתה מקבל בידיים שלך מכשיר, כן? שאתה יכול לידו להפעיל את הבורא, והוא יגיב עליך, ואז יהיו עשר ספירות, ישר והפוך, על האטמן, הורדת מת וכן הלאה. ואיך אתה, ואז אתה מתחיל לבקש, לא עבורך, אלא עבורם. כבר יש לך את פרצוף, כבר יש לך פעולה, יש לך תפילה. בלי המבנה הזה אתה לא יכול לפעול. איפה אתה, אין לך כלים, אתה צריך איזשהו מכשיר כדי להתקשר אליו. קבוצה זה אותו מבנה בין המלכות לכתר. כן, זהו, יופי. נרגע. נו. רב, לגבי נקודת הדבקות, אז כל תוספת שלנו שאנחנו רוצים להוסיף דבקות עם העליון, אנחנו צריכים להוסיף דבקות בקבוצה בינינו, בעשירייה, בקבוצה. נו, נו, ודאי. כן, כן. אבל, שבתוכה הבורא. כן. אני רוצה להידבק בבורא, המקום שאני דבוק בבורא זה הקבוצה. אין מקום בבורא, אין שטח, אין איזה אחיזה, משהו ששם אני יכול להידבק. המגע שלי אמו יכולה להיות רק בקבוצה. חוץ מקבוצה אין לו גוף. נו. כן. רב, אז בקשר לעשיריות ברשותך, יש שתי דברים שבעבודה עכשיו בעשיריות מתגלה, בכללות, בקבוצה. זה מצד אחד חשיבות יותר גדולה לעשירייה ולקבוצה, ומצד שני גם כן חוסר חשיבות. זאת אומרת, שתי דברים ביחד. תומות. ועכשיו על זה השאלה, רב, דווקא במצב הטוב הזה ששתי הדברים האלה מתחדדים לנו, מה אנחנו הולכים מוסיפים כדי להעמיק את הקשר? איזה סוג, הצעה של עבודה, תוספת? אני לא יכול כך במשפט אחד להגיד את זה בצורה קצרה ונכונה, כי אתם בקיצור צריכים להתחיל לעבוד על זה יחד. לא אתה לבד כלפיהם, אלא בצורה הדדית. ושתתחילו לעבוד בצורה הדדית, אז תראו מה שנפתח כאן. אבל התיאור הזה שאני מקבל כאן נקודת המגע עם הבורא, שאני נסתר שם, מסתתר שם, מסתתר זאת אומרת שאני מבטל את הרצון לקבל שלי. זה נקרא להסתתר. זה פשוט. לא. רק רצון לקבל שאני מבטל, אני כאילו לא נמצא. תעשה, מה תעשה? אני לא נמצא. כן. רב, ברשותך, היום אנחנו, במהלך היום העשירייה, ניפגש במסגרת קהילתית עם נשים וילדים. אנחנו רוצים לשמור על העבודה. זה יהיה כאן? לא, אנחנו נפגשים אצל חבר, ואני מאמין שאנשים יפגשים. הבנתי. איך אנחנו רוצים, רב, בבקשה, אם יש לך איזה עצה, לנצל לשמור על עבודה פנימית נכונה שלנו, בתוך המסגרת החיצונית. ילדים, נשים, הכל, אש, נעשה מה שנרצה, ואנחנו רוצים להפיק מזה גם תועלת. אפשרי, רב? בוודאי. מה זאת אומרת? אם לא אפשר, אז בשביל מה להת... אני מבין שיש חובה למשפחה גם כן. קודם כל, באמת תעשו מצב רוח יפה וטוב. שימו לב שנשים וילדים יהיו שמחים, עליזים, מלאים, שמחה. זהו. זה כבר השפעה. זהו. תבטל את עצמך, זה כבר ביטול. כן? יופי. עכשיו, חוץ מזה, תבטל את עצמך כלפי החברים. חוץ מזה, תבטל את עצמך כלפי כללות החברים ביניהם, ותנסה, תשתדל להרגיש ששם באמת נמצא כוח עליון.
אתם כבר עלולים, יכולים, מסוגלים במשהו להרגיש את זה. זה ממש קרוב. תשתדלו. תודה רבה רב. אם זה קשה, כוסית ויסקי. טוב, אני לא אחזיק אתכם יותר. לכו הביתה, תנוחו ותתחילו את לחגוג יום עצמאות שמח לכם. ותודה רבה לכל החברים שלנו בכל העולם. ושנגיע לעצמאות. גם כן לקרוא מאמר ש... איך הוא נקרא בוויינט? לא, חוגגים לא מולדת אלא עצמאות, משהו כזה. חוגגים יום מולדת, יום הולדת. יום הולדת ולא יום עצמאות. אולי זה קצת פרובוקטיבי, אבל זה ככה באמת. אז תקראו את זה. שתי הודעות לסיום. גילוי בעולם הזה, כנס קבלה לעם בצפון אמריקה, 19 עד 22 במאי בניו ג'רזי. לפרטים והרשמה, one.kabbalah.info. שישי פתוח, חברים מכל קבוצות ישראל וצופי ערוץ 66, בואו להשתתף בשיעור קבלה מיוחד ובסעודה חגיגית עם הרב לייטמן. מחר 2:45 לפנות בוקר ברחוב הנבטים 12 פתח תקווה. לתאום הגעה יש להתקשר ל-1-700-509-209. בזאת נסיים, תודה ויום הולדת שמח. Everything's gonna be alright. The sun will shine. לאור שחודר עכשיו אל הנשמה. Estás bien en mi puerta no será. Por eso amigo debes aguantar. Я знаю, что есть свет. Но без света нет. There's no more heart of stone. All the trouble already had gone. Bechol makom, bechol katze, nargish et ta'am ha'chaim. Продвигайся, продвигайся, где граница света и тень. Лямших кадима, ישר אל האור. Adelante, adelante, con fuego en tus ojos ya. Yeah, keep moving, keep moving, until the sun will rise. Sun will Продвигайся, где граница света и тень. Лямших кадима, ישר אל...